היום אנחנו נאמר מסכת סוטה דף קפה, אנחנו ממשיכים את הנושא הקודם, בעצם היינו בדברי רבי קיבה ורבי ישמעאל. אז בואו נחזור שנייה לברייתא שלא הייתה מובנת, והיום אנחנו ננסה להבין. אז התחלנו עם ברייתא בכ"ח עמוד א', דרשה על המילים אם נטמע, נטמע ונטמע, ואמרנו לפי רבי עקיבא, אחד לבעל, אחד לבועל, אחד לתרומה. זאת אומרת, אישה סוטה שבעצם חושדים בה, אנחנו עדיין לא יודעים אם היא באמת עשתה משהו, היא כבר אסורה לבעל, כבר אסורה לבועל, כן, אנחנו מדברים שגם היה כינוי גם סתירה, וכן, היא כבר לא יכולה להיות עם בעלה, גם אסור לה להיות עם הבועל. עכשיו, מה זאת אומרת שאסור להיות עם הבועל? זאת אומרת, okay, בצורה די פשוטה, אם ברור שעכשיו היא אסורה לבועל בכל אופן, היא אשת איש. אבל מה אם לפני שהיא שותה את מי הסוטה, בעלה מת? אם בעלה מת, היא אסורה לבועל, okay? כי בעצם במקרה הזה אנחנו אף פעם לא נדע אם באמת היא סטתה או לא, כי אם באמת היא הייתה איתו, כי היא לא תשתה את המים. אז בעצם היא אסורה מאז והלאה לבועל. מה זה לתרומה? זה יכול להיות כל מיני מצבים. זה יכול להיות מצב שיש לנו אישה שנשואה לכהן, והוא חושד בה, היא עשתה כינוי וסתירה, ברגע זה היא כבר אסורה בתרומה, כי שוב, היא חשודה, שהיא סוטה. מה אם היא בת כהן, בדיוק כמו שסיפרתי לפני שנייה, שיכול להיות שבעלה ימות, הוא ישראל, הוא רוצה להביא אותה לבית המקדש, אבל לפני שהוא מביא אותה, הוא מת, היא לא יכולה לחזור לביתה, היא פסולה מלאכו בתרומה. זה שלושת הדברים. אמר רבי ישמעאל בעצם, והוא שואל שאלה שלא הבנו בכלל, רבי ישמעאל אומר, אמר רבי ישמעאל, קו החומר. אתה לא צריך ללמוד את הדין הזה, שנראה עוד שנייה מה זה הזה, וזה לא משהו שרבי עקיבא אפילו לימד, אתה לא צריך ללמוד את זה מפסוק, אלא מקו החומר. שמה גרושה שמותרת לתרומה, אסורה לכהונה, זו שאסורה בתרומה, אין עוד דין שאסורה לכהונה. אישה גרושה מותרת לתרומה. מה זאת אומרת שהיא מותרת לתרומה? אם היא בת כהן והיא נתגרשה, הרי היא חוזרת לבית אביה. זה לא משהו שפוסל אותה מלחזור לבית אביה, לאכול בתרומה, כמו שהסוטה כן פוסל אותה. אז אם הגרושה מותרת בתרומה, אבל מה? הגרושה כן פסולה לא לתרומה, אבל פסולה להתחתן עם כהן. אז ברור מאליו, כאילו מקו החומר, שאישה סוטה שאסורה בתרומה, ברור שהיא תהיה אסורה לכהונה. הקשינו, אבל מה אתה אומר שלא אמור רבי עקיבא ללמוד את זה מפסוק? הרי זה קו החומר. רבי עקיבא אפילו לא דיבר על זה שהיא אסורה לכהונה. הוא לא לימד את זה מפסוק. Okay? אז את זה אנחנו צריכים להבין. ואיפה שסיימנו אתמול בעצם ראינו, כן, רבי ישמעאל, אני אחזור לתפחת עמוד ב' למטה, אמר רבי עקיבא תרומה, מהדו דה אי הוא כהונה, כאילו רבי עקיבא דיבר על תרומה, ורבי ישמעאל השיב לו בענייני כהונה, שעל זה אפילו לא דיבר רבי עקיבא. ותו, ויותר מזה, לרבי עקיבא כהונה מנהלי. מאיפה הוא לומד את הדין של כהונה באמת, שהיא אסורה לכהונה, וכי תהם הכהונה לא צריכה ככה, ואם תגידו של רבי עקיבא לא צריך פסוק לזה, למה? למה שנחשוב שהוא לא צריך פסוק? שהרי הסבא ספק זונה כזונה, אם אנחנו אומרים, רגע, מי אסורה לכהונה? יש לנו גרושה, זונה וחללה, לא ייקח, נכון? אז אולי נגיד שלא צריך פסוק שהסוטה לא יכולה להתחתן עם כהן, למה? כי ספק זונה, וספק זונה נחשיב כזונה, ולכן אין צורך בפסוק, אבל אי אפשר להגיד את זה, למה? כי תרומה נמי לא תבייקה, גם תרומה לא צריך קרן כן. כי זונה גם פסולה מלאכול בתרומה. ואם כן, שוב, מה הוא אמר? יש שלושה פסוקים, ואחד מהם בא ללמד שהסוטה אסורה בתרומה. אז אם אנחנו נחשיב את הסוטה הזאת כספק סוטה, ולכן היא אסורה להתחתן עם כהן, ובגלל זה אין צורך בפסוק, גם אין צורך בפסוק לגבי תרומה. והראיה שרבי עקיבא כן הביא פסוק לגבי תרומה. אז משהו לא מסתדר כאן, כאילו בעניין, מאיפה למד רבי עקיבא לעניין כהונה? אין, כאילו זה לא, אין מצב שהוא למד את זה בגלל שספק זונה נחשב כזונה, כי אז אין צורך בפסוק לתרומה. אלא, בסופו של דבר אנחנו מסיקים,
בניגוד למה שמופיע בברייתא במפורש, כנראה יש משהו שהיה חסר בברייתא, אלא לרבי עקיבא ארבעה קראי כתיבי. באמת יש ארבעה פסוקים. איך הגענו משלושה לארבעה? אז שימו לב, מה למדנו? אם נטמעה, נטמעה ונטמעה. מה למדנו לגבי רבי עקיבא? הוו מביא שני דברים. אז בעצם יש לנו ארבעה דברים שיש לדרוש. עכשיו יהיה די פשוט, אחד לבעל, אחד לבועל, אחד לכהונה ואחד לתרומה. והנה אנחנו רואים שבאמת רבי עקיבא דרש ארבעה פסוקים, אחד מהם הייתה הכהונה, וזה מסביר למה רבי ישמעאל מגיב לדבריו ואומר, אתה לא צריך פסוק לכהונה. עכשיו, מה לגבי רבי ישמעאל? רבי ישמעאל לא דורש ובים, אז זה די פשוט. רבי ישמעאל תלת הקראי כתיבה, יש שלושה פסוקים, אחד לבעל, אחד לבועל ואחד לתרומה, וכהונה עתה בקו החום, אוקיי? אז זה פשוט כרגע, פשוט לרבי ישמעאל, שהוא בעצם דורש שלושה פסוקים, ומחסיר את הכהונה, ועל זה הוא שואל למה לא עמדת הכהונה מקו החום. ברבי ישמעאל, ממאי דאיסטריכה לתרומה, וכהונה עתה בקו החומר, שואלים עכשיו הרבי ישמעאל, אם יש שלושה פסוקים, יש לנו שתי אפשריות, או שזה יכול להיות אחד לבעל, אחד לבועל, ואחד לתרומה, כפי שרבי ישמעאל באמת דרש, ואת עניין הכהונה הוא למד בצורה אחרת מקו החומר, כפי שהוא הזכיר מהגרושה, כן? שהגרושה מותרת בתרומה אסורה לכהונה, אז ברור אם כן שהסוטה שאסורה לתרומה, שלמד נדרשה, תהיה אסורה לכהן. אבל יש אופציה שנייה. הוא היה יכול בעצם, וזה מה שהם שואלים, למה הוא היה צריך לעשות את זה? הדילמה כי יצטריך לכהונה הוא תרומה שריה. אולי זה לא ככה. כאילו, הם בעצם אומרים, למה רבי ישמעאל דרש ככה ולא ככה? כאן אנחנו נסביר את הככה השנייה. הוא היה יכול לדרוש אחד לבעל, אחד לבועל ואחד לכהונה. הבין נטמעה או אחד מהנטמעה בא להכניס שהיא אסורה בכהונה. ואין קו החומר כי הוא לא למד שהיא אסורה בתרומה. ואז מה נגיד? הרי מה חמור יותר? להתחתן עם כהן. אז אם היא בעצם אסורה לכהונה, יכול להיות אבל שהיא מותרת לאכול בתרומה. אז למה רבי ישמעאל לא אמר את זה? אולי הוא היה מגיע למסקנה שדווקא אישה סוטה יכולה לאכול בתרומה. אוקיי? אז זה מה שאמרו, דילמה כי יצטרך לכהונה, אולי שלושת האזכורים של רבי ישמעאל, זה לבעל, לבעל, לבועל ולכהונה. ואז תרומה הייתה מותרת, למה הוא לא הלך בכיוון הזה? אמר לך, הוא אומר, הגיוני יותר להגיד, מסתברא דומיא דבעל ובועל. למה? כאילו, מסתברא משהו, כאילו, אם יש לנו שלושה דברים, וידוע שאחד מהם הבעל, שהיא אסורה לבעל ואסורה לבועל, בואו ניקח משהו, השלישית יהיה משהו שדומה לשניים הראשונים. מה זה? התרומה. למה תרומה דומה לבעל ובועל, לאיסור על הבעל ובועל? מה בעל ובועל מחיים? אף תרומה נמי מחיים. להפוק כהונה דלאחר מיתה. מתי יהיה מצב שהאישה הסוטה פסולה לכהונה? מה זה אומר שהאישה סוטה פסולה לכהונה? הרי האישה סוטה כרגע היא נשואה, נכון? היא אשת איש. אפילו שלא סיימנו את תהליך הסוטה, הרי היא עדיין נשואה. אז היא בטוח אסורה לכהונה. עכשיו, מה אם הוא מגרש אותה לפני שהיא שותה את המים, היא נשארת ספק סוטה, אבל היא גרושה. אם היא גרושה, היא גם פסולה לכהונה. אז יש רק מצב אחד שאנחנו יכולים לדבר על האישה הסוטה הזאת שפסולה לכהונה. מה המקרה הזה? כפי שדיברנו מקודם, שזה יכול להיות אם בעלה מת לפני שהוא הביא אותה לשתות את מי הסוטה. אז במקרה הזה, כהונה זה רק יכול להיות לאחר מיתה. האיסור על הבעל זה לא לפני שהבעל מת, נכון? זה רק כשהבעל עדיין בחיים. האיסור של הבועל זה יכול להיות גם וגם, נכון? גם אם ימות הבעל אז היא אסורה לבועל, וגם אם הבעל יגרש אותה היא תהיה אסורה לבועל. והאיסור תרומה זה גם וגם. אז בעצם, כאילו, כי שוב, אם היא נשואה לבעל אז היא אסורה בתרומה. אז לכן הם באים ואומרים, תרומה יותר דומה לאיסור לבעל ובועל, כי זה איסור שתקה באופן מיידי, בוא נגיד, כשהבעל עדיין בחיים. אבל
האיסור כהונה זה רק במקרה מאוד חריג, שהבעל מת לפני שהיא שתתה את המים. אז אם כן, כי ברגע שהוא מגרש אותה, כבר היא פסולה לכהונה מסיבות אחרות. אז לכן, אם צריכים לבחור בין הכהונה לתרומה, בוא נבחר בתרומה, בגלל שזה דומה יותר. ועל כך הגיע רבי ישמעאל לזה, שזה בעל בועל תרומה, ומקרה וחומר הוא למד לכהונה. ורבי עקיבא, למה הוא לא? עכשיו, רבי עקיבא, אם כן, היה אמור ללמוד בדיוק כמו רבי ישמעאל. שלושת הדברים האלו, ואז אין צורך בהדרשה הרביעית, מקרה וחומר. אז רבי עקיבא, דומי הדבר הוא בועל לב. הוא אומר, יש שתי אפשרויות להבין את רבי עקיבא. או שאין לו את העניין הזה, ולכן הגיע לבעל בועל וכהונה, כי לא צריך לבחור במשהו דומה, אפשר להגיד, כל פסוק זה בא להביא משהו אחר, מה זה משנה אם הם דומים או לא דומים, ואחרי שהוא הגיע לכהונה, אז הוא הוסיף גם את עניין התרומה, או אינה מאילה, או אולי הוא כן למד, בעל בועל תרומה, ואז מילת הדעתי, ואז קל וחומר לכהונה, אבל מה אפשר להגיד, מילת הדעתי בקל וחומר תרח וכתב לך. לפעמים יש לנו פסוקים, שבאים להגיד משהו שאולי היינו יכולים לומר בקו החומן, כל אופן הביאו, רשע. Okay, ובכך הדברנו את דברי רבי עקיבא, לעומת הכל, כאילו אחרי הקושי של רבי ישמעאל. אמר רב גידול אמרה, עכשיו חוזרים לעניין של דבר שיש בו דעת להישאר. מה למדנו אתמול? שהסוטה, כאילו עכשיו אנחנו עוברים לדברים האחרונים שאמר רבי ישמעאל בברייתא, שבעצם יש לנו, לומדים דיני שרץ, תומעת שרץ, ספק תומעת שרץ, מסוטה, ולומדים שני דברים. אחד, כמו שסוטה ברשות היחיד, גם זה ברשות היחיד, כמו שסוטה יש בו דעת להישאר, יש בן אדם מעורב בתמונה, שאפשר לשאול אותו, אולי הוא לא יענה לנו, אולי הוא ישקר, אבל בעיקרון מישהו יודע מה קרה, לעומת תומעת שרץ, שקרה אולי בחדר, ששרץ נפל, לא היה אף אחד שם, אין את מי לשאול. אם זה המצב של השרץ, אז אנחנו לא מתאמים, מספק. אוקיי? אז דבר ראשון, זה חייב להיות רשת היחיד, זה חייב להיות גם שהיה בן אדם מעורב, או שיש שאלה האם בן אדם נטמע, או בן אדם היה בחדר, אוקיי? יש מישהו לשאול. עכשיו רב גידול יגיד בשם רב, שאנחנו לומדים את ההלכה הזאת מפסוק אחר, אז נגיד למה צריך שני הפסוקים. דבר שיש בו דעת להישאר, ואין בו דעת להישאר, מהי קיינק, זה אנחנו מבחינים בין יש בו דעת להישאר, אין בו דעת להישאר, אנחנו נאמר מהפסוק הבא. והבשר, מדובר על בשר קודש. בשר קודשים אשר ייגע בכל תמי, לא יאכל. Okay? אם הבשר נגע בדבר תמי, אסור לאכול את הבשר. ודאי תמי הוא דלא יאכל. עכשיו, מה אפשר לדייק מהפסוק הזה? כתוב, לא יאכל. אם זה נגע בתמי, אסור לאכול. מכאן אפשר להסיק, רק אם הוא ודאי תמי, כי כתוב, אם זה תמי, לא יאכל. כאן אפשר להסיק, הספק תמי וספק טהור, מה אם יש לנו ספק? בגלל שכתוב בפסוק, רק אם תמי לא יאכל, מכאן אפשר להבין, אם יש ספק, אם נטמע או לא, אז אפשר לאכול. אבל, אם הספר, בהמשך, הפסוק כתוב, הבשר, כל טהור יאכל בשר. כשמדבר על בשר, רק בן אדם, עכשיו עוברים מבשר שנטמע לבן אדם שנטמע. רק בן אדם טהור יכול לאכול בשר. Okay? כל טהור יאכל בשר. מה לומדים מכאן? וכאן זה החיובי, כן? שם זה השלילי. מי שנטמע, כאילו בשר שנטמע, לא יאכל. אבל כאן זה מי שטהור יכול לאכול. מה אפשר להסיק אם כן? ודאי טהור, הוא יאכל בשר. הספק תמי ספק טהור לא יאכל. אז כאילו מהעניין הראשון למענו ספק תמי ספק טהור יאכל. וכאן למענו ספק תמי ספק טהור לא יאכל. כן. נכון שאחד היה מדובר בבשר, השני באדם, אבל זה לא משנה להם. היום אנחנו נערוך המון השוואות שהן לא בדיוק שוות. אוקיי? אז שתהיו מוכנות לזה. מוכנים. אז ככה הם אומרים, אם כן, מהרשע של הפסוק נשמע שספק זה לא בעייתי, ומהסיפה זה נשמע שספק בעייתי. אז אלא כי רק טהור יכול לאכול, אבל מי שספק לא. ושם היה כתוב, התמי לא יאכל, מכאן מה שספק אולי כן יאכל. אז אלא לאו שמאמינה, כאן שיש בו דעת להישאר, כאן שאין בו דעת להישאר. מה ההבדל בין המקרים?
בדיוק מה שאמרתי, זה לא בדיוק השוואה המקבילה. באחד מדובר על בן אדם, שם אנחנו צריכים להחמיר, כי יש פה דעת להישאר. כשהיה מדובר בבשר, שאין בבשר דעת להישאר, לא שואלים את הבשר, האם נתמת או לא נתמת, אז אומרים, זה אין בו דעת להישאר, ושם אנחנו מכילים. ומכאן אפשר לראות את הבחנה. עכשיו הגמרא תצטרך להגיד, אוקיי, אם למדנו משם, שרב אמר, אז למה היו צריכים ללמוד את המעשותה? אז איצטרך. דרב גידול אמר רב, ואיצטרך למגמר מסותה. עריך את שניהם, למה? דאימי דרב, הווה מינה בין ברשות היחי, בין ברשות הרבים. אילו זה רק לימד אותנו, הפסוק הזה עם הבשר, לגבי העניין של דעת להישאל, או אין בו דעת להישאל. אבל זה לא לימד שום דבר לגבי הרשות היחי, ברשות הרבים, הבחנה שעשינו אתמול. ולכן צריך ללמוד מסותה, שגם זה רק ברשות היחיד. ואם היא סוטה, ששם היינו יכולים ללמוד את שני הדברים, אז באמת בשביל מה יש את הצורך של הפסוק שהביא רב, אם היא סוטה, הווה מינה, עד איקה דעת נוגע ומגיע. צריכה. היינו חושבים, מסוטה, הרי יש שני אנשים. יש את האיש שתימה את האישה, ואז יש את המתמה והנתמת. כן, שוב, זה, שניהם היו, הרי זה, אנחנו פשוט קוראים להם ככה, כי הנושא שלנו זה הסוטה, שהיא נתמעה, ויש את מי שתימה אותה בשניהם אנשים. כן? לגבי השרץ, לדוגמה, השרץ, הוא לא, אין בו דעת לשאול, כן? הוא כבר מת, והוא לא בן אדם, שהיה אפשר לשאול. ויש את ה... כן, כאן היינו חושבים, אולי צריך שגם השרץ, וגם הבן אדם, הם שיש בו דעת לשאול. כן? אם רק היה סוטה, ולכן מביאים את המקרה, אם הבן אדם שנטמע, שאנחנו יודעים, הבן אדם נטמע על ידי שרת, ולא על ידי בן אדם אחר, או יכול להיות גם וגם, כן, ולכן, צריך, ולכן הביאו דווקא את הפסוק הזה שם, כדי להראות שלא צריך גם נוגע וגם מגיע, כאילו גם המתמא וגם הנטמע יהיו בני אדם, רק הנטמע, וזה מספיק כדי להחשב, יש בו דעת להישאר, ולכן היה צורך בפסוק שם. עכשיו אנחנו עוברים לחלק הקשה של הדף, שאנחנו מתחילים להיכנס לכל מיני עניינים בתומעה ותארה, בגלל המקרה השני במשנה. אם זוכרים מה ביום בו ביום דרש רבי עקיבא, נחזור לזה לשנייה, הוא כלי חרס, אשר יפול מהם אל תוכו, כל אשר בתוכו יטמע, נכון, משהו בתוך כלי חרס נטמע, אין אומר תמה על היתמה, מה לומדים מיתמה? כמו יתמה, לתמה אחרים. לימד על כיכר שני שמתמה את השלישי. כלומר למדנו שכיכר שני יכול לתמה שלישי אפילו בחולין, זה לא משהו שאנחנו פוסקים כמותו, אבל כך אמר רבי עקיבא, שיש שלישי, בדרך כלל אנחנו אומרים יש שלישי רק בתרומה או קודשים. ויש רביעי לקודשים, כך עובד תומה, נכון? שוב, בואו נעשה חזרה כדי שכל המושגים ברורים. יש לנו, בואו נגיד, אב התומה כמו שרץ. השרץ מתאמה אדם או כלים או מאכל או משקה, הם הופכים להיות ראשון. הראשון יכול להעביר תומה רק למאכל ומשקים, שזה הופך להיות שני. אם נגע, בואו נגיד, הבן אדם שנגע בשרץ הוא ראשון, הוא מתאמה מאכל ומשקה, הוא לוקח יין, נוגע ביין, היין הופך להיות טמא, וזהו, okay? זה סוף, אלא אם כן יש, היין נוגע במאכל אחר, והמאכל האחר הוא תחומה או קודשים, בוא נגיד שהיין נשפח על בשר קודש, okay? זה הופך להיות שלישי, ואם שלישי נוגע במשהו אחר, רק אם זה קודשים זה מעביר תחומה. אבל בא רבי עקיבא ואומר, גם השלישי יכול להיות לא רק תחומה, גם חולים, דברים רגילים. ואז בא רבי יוחנן בן זכאי, רבי יהושע ואמר, מי יגלה עפר מעיניך רבן יוחנן בן זכאי? כי מה היה רבן יוחנן בן זכאי אומר? הוא חשש על דור עתידי, והיית אומר, עתיד דור אחר, לטהר כיכר שלישי, שאין לו מקרא מן התורה שהוא תמה, ולא, כאילו חבל שאתה לא בחיים עדיין, כי אתה חששת כל הזמן, כי אמרת, אם בפסוק שאומר ששלישי נטמע, אם זה חולין, ודאגת שאנשים יבואו ויתהרו, שזה באמת מה שקרה, והלא רבי עקיבא תמיד חם, הביא לו מקרא מן התורה, חבל שלא שמעת על הפסוק הזה, כל אשר, כן, כל אשר בתוכו יטמע, והוא דרש יטמא. אז זה העניין. עכשיו אנחנו
רוצים להעמיק בדברים האלה. אז בעצם בעיקר אנחנו מתמקדים בדברי רבן יוחנן בן זכאי עכשיו. ואומרים, מאחר דאין לו, אם אין לו פסוק, שזה כל העניין, כאילו רבן יוחנן בן זכאי לא היה פסוק, אז למה תמא? למה תמא? כאילו למה הוא חשב שהשני יכול לתמא שלישי, אם אין פסוק? אז אמר רב יהודה אמר, מן התורה אין לו, מדין קו החומר גשת. וכאן אני אתחיל, אני אעלה את הדף נובע ונעקוב לפי הדף הנובע ונראה. אוקיי? יש לנו הרבה קו החומר, הם קצת קשים כי אמרתי לכם היום נעשה השוואות בין דברים שהם לא בדיוק שווים ופשוט צריכים לקבל את זה, אוקיי? ולהיות שלמים עם זה. זה הסגנון של הגמרא, לפעמים משווים בין דברים למרות שהם לא בדיוק שווים. אז כך, הנה הקו החומר. מה תפול יום? מה זה תפול יום? יש לנו הרבה מושגים לדבר עליהם היום. זה מישהו שהיה נטמע, הלך למקווה בבוקר, אבל הוא צריך לחכות הערב שמש עד השקיעה כדי להיות טהור לגמרי. זה המשנה הראשונה בש"ס, כן, ממתי נכנסים כהנים, כאילו ממתי קוראים נטמע, מזמן שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. מה הכוונה? תפול יום לא יכול לאכול תרומה, אבל הם כן יכולים לאכול חול. אותו יום, כן, זה ברור, מה? אין שום איסור לאכול חול. אז זה מה שאנחנו נגיד בקו החום. מה תפול יום שמותר בחולין, אבל פוסל בתרומה? כאילו הם לא יכולים לאכול תרומה, אבל הם כן יכולים, וגם לא רק שהם פוסלים בתרומה, בעצם אם הם נוגעים באותו היום, לא רק שהם לא יכולים לאכול תרומה, הם גם פוסלים תרומה אם הם נוגעים בתרומה. אז כאילו הם, יש להם יכולת לטמא התפול יום, כי הוא עוד לא נטהר לגמרי. אז הוא פוסל תרומה, אבל אין לו בעיה עם חולין בכלל, כי קל שני שפסול בחולין, אוקיי, כאן זה לא, אוקיי, התפול יום שמותר בחולין, זה בעצם אומר הוא יכול לאכול חולין, או הוא גם לא פוסל חולין אם הוא נוגע בחולין, אוקיי? עכשיו, כיכר שני, שזה בעצם לחם, שנגע בבן אדם, או היה בתוך כלי שהראשון לטומאה. הכיכר שני הזה פסול בחולין. מה זאת אומרת? הכיכר שני זה חולין שנטמע. אז הכיכר שני בעצמו פסול בחולין. ושזה, אנחנו משווים בין בן אדם תפול יום לכיכר שני, זה לא בדיוק ההשוואה כאילו, שמסתדרת ב-100%, אבל בואו נקבל את זה. אז אם הכיכר שני פסול בחולין, התפול יום מותר בחולין, אז הנה, אין עודין שהוא שיקצה שלישי בתרומה. אם התפול יום יכול להפוך תרומה לפסול, לשלישי בתרומה, אז ברור שהכיכר שני יכול לגרום לתרומה, כן, להיות שלישי. שלישי. אז מכאן הוא אומר, זה הכוונה שלי, שכיכר שני יכול לעשות שלישי בתרומה. עכשיו יש לנו קצת בעיה, כי ואני אשאיר את זה כשאלה, רבן יוחנן בן זכאי רצה להגיד ששני עושה שלישי אפילו בחולין. כאן אנחנו מדברים רק על תרומה, אז יש קושי כאן, אבל נסתדר עם זה כרגע. אז עכשיו אומרים, איקה למפרח, יש להקשות דבר, איזה סוג קו החומר זה? זה לא בדיוק עובד. כי יש תמיד שאומרים שמשהו קל, התפול יום קל כי מותר בחולין, לעומת הכיכר שני שפסור בחולין. הרי הדבר הקל בעצמו, יש בו חומרה, ואז אי אפשר לדון ממנו קו החומר. מה החומרה? מה לתפול יום שקיים אב התומה? הרי תפול יום יכול להיות, עוד אופציה לתפול יום, זה יכול להיות בן אדם שנגע במישהו שהיה תמימת. ואז האדם, או בוא נגיד לא, אדם שהוא תמימת, אוקיי? אדם שנגע במת, ועבר את תהליך הטהרה 7 ימים, וביום השביעי הוא טובל, היא טובלת, באותו היום הם נחשבים לטבול יום. אז יש חומרה בהם כי הם יכולים להיות אב התומה. עכשיו, כיכר שני לא יכול להיות אב התומה, אב התומה זה ממש חמור. אז לא רק בגלל שזה דרגה גבוהה יותר, כי נראה עוד שנייה שהם יגידו, לא תלוי בדרגות, אבל תלוי בחומרה, כאילו זה ממש חמור, משהו שיכול להיות אב התומה. מה שאין כן, הכיכר שני, ששני לתומה זה אף פעם לא יכול להיות אב התומה. אז אומרים, טיטי מתפול יום דשרץ. אז אולי פשוט נגיד שנלמד מזה שיש תפול יום של שרץ, שתפול יום של שרץ הוא ראשון. נכון שראשון חמור יותר משני, לכן זה לא עניין של דרגות, אבל תפול יום של שרץ,
זה שיש שבויון של שרץ שלא יכול להיות אף פעם אבא תומה, מכאן אפשר ללמוד משם לכיכר שני. אבל אומרים, רגע, כאילו כל הזמן יהיה לנו, כאילו לדקה או שתיים, עכשיו יהיה לנו ניסיון להגיד, האם התפור יום יש בו חומרה שממנו אי אפשר למור כיכר שני או אין. אז קודם הציעו, אולי יש חומרה, כי זה יכול להיות אבא תומה, אז אמרו, רגע, לא, כי אפשר ללמוד מתפור יום של שרץ שאין בו את החומרה הזאת. אבל אומרים, לא, עדיין אפשר להחשיב תפור יום של שרץ כחומרה חמור יותר, למה? כי מה לתפור יום של שרץ שכן במינו אבא תומה? יש לנו תפור יום של שרץ, ויש לנו תפור יום שהוא אבא תומה, ובגלל ששניהם נחשבים תפור יום, אנחנו רואים את זה הרבה בגמרא, יש במינו, כאילו, יש סוג אחר, אפילו שתפור יום של שרץ אף פעם לא יכול להיות אבא תומה, אבל יש תפור יום אחר שיכול להיות אבא תומה. אז זה כבר שם את התפור יום בקטגוריה חמורה יותר, ואם כן, אי אפשר לקרוא לזה הדין, הקל. Okay, זה לא יכול להיות בקו החומר הזה. אז אומרים, רגע, זה שאתם אומרים שתפור יום, יש בזה חומרה, כי יכול להיות אבא תומה, ואולי זה מה שגורם לכך שזה פוסל בתחומה, לעומת הכיכר שני, כן? ואז אולי אי אפשר להסיק שכיכר שני יכול לתמי שלישי. הרי כלי חרס יוכיח. כי מה לכלי חרס? אוקיי, כלי חרס יוכיח. למה כלי חרס יוכיח? כי גם כלי חרס יכול לתמי שלישי. וכלי חרס, כאילו יכול לתמי תחומה, וכלי חרס, הרי זה, יש בזה, אין בזה את החומרה שזה, יש בזה באבא תומה. אבל אומרים, רגע, אי אפשר להגיד שכלי חרס זה קל, זה לא דין קל, כי יש בזה צד חמור מצד עצמו. ואולי בגלל זה, זה מעביר תומה הלאה. מה לכלי חרס שכן מתמא מאבירו? כי בכלי חרס יש דין מיוחד שאפילו עם השרץ, דיברנו על זה במשנה, שהשרץ נכנס לאוויר של הכלי, אפילו שלא נוגע בצדדים, זה מתמא את הכלי. עכשיו בדרך כלל צריך לגעת, לשאת, משהו, אבל כאן אפילו מהאווירו זה נטמא. אז אומרים, אבל זה לא חומרה שגורם לכך שזה פוסל בתחומה, כי תפור יום יוכיח, כי אוקיי, בדרך כלל בקל וחומרים, אנחנו אומרים, אם יש, כן, מנסים להגיד הדין הזה כאן, ואז נגיד, אבל יש פה צר חמור, אבל אם יש פה צר חמור שאין במשהו אחר, אז נגיד, זה בטח לא הסיבה ש... אנחנו מחבירים, כאילו זה לא הצד שגורם לכך במקרה שלנו, לדוגמה שזה פוסל בתחומה, אוקיי? אז תפור יום יוכיח וחוזר הדין, לא ריזה כריזה ולא ריזה כריזה, אבל עכשיו אומרים רגע, לא, לא אומרים שתפור יום יש בו חומרה מיוחדת וכלי חרץ יש חומרה מיוחדת וזה לא החומרה שגורם להלכה הזאת, כי לכל אחד אין את החומרה של השני. כי מה אנחנו עושים? אנחנו מסתכלים על שניהם, כן? זה לא כמו זה וזה לא כמו זה, אבל מה הצד השווה שבהם? בואו נראה שגם כלי חרס וגם בתפור יום יש צד שווה, יש משהו ששווה בשניהם, שאין בצד השני. כאילו, נכון? שוב, בואו נסתכל. יש לנו כרגע תפור יום וגם הוספנו עכשיו כלי חרס, זה לא מופיע בטבלה. אבל נכנסנו כלי חרס ותפור יום, יחד שניהם יש משהו שווה בין שניהם שאין בכיכר שני. מה זה? אוקיי, וכאן אנחנו מגיעים לחלק מאוד קשה בסוגיה, כי יש משהו ש... לא מובן כאן, ורש"י משנה את הגרסה, גם אחרים משנים את הגרסה, ובאמת זה קשה, ואף אחד לא יודע באמת איך לקרוא את זה, אבל מה אומרים? הצד השווה שבהן, שמותרים בחולין, okay. קודם כל, מה זה אומר שמותרים בחולין? מותרים בחולין אמור להיות, שכלי חרס לא, כן, זה לא מתמא חולין, או זה לא נטמע בחולין, עכשיו זה כן, אז זה מאוד קשה להבין, במה מדובר כאן, ופוסלים בתחומה. אוקיי? אז בואו נלך לפי רש"י, זה עדיין רש"י גם קשה, הוא משנה את הגרסה שהצד השווה שבשניהם, גם התפור יום, גם הכלי חרס, שהם טמאים. אוקיי? עכשיו הם טמאים ופוסלים בתחומה. אז כל שכן כיכר שני שפוסל בחולין, תפוסל בתחומה. אוקיי? אז מכאן אפשר להגיד, אם יש לנו תפור יום וכלי חרס, שנכון שאין להם בדיוק את אותו חומרה, כן, אבל יש צד שווה שבשניהם, מה הצד השווה? ששניהם טמאים, ושניהם פוסלים בתחומה. אז נגיד שהכיכר שני,
שדווקא לא רק שזה תמה, אלא זה פוסל בחולין, כאילו שהכיכר שני תמה, אז זה פוסל בתחומה. מה שקשה ברש"י, שזה פחות קו החומר, עכשיו זה יותר שני דברים שווים, זה תמה, ואלו פוסל בחולין, שזה גם, שזה תמה בעצם. אז זה קצת קשה, שוב, יש באמת בעיה בגרסה, ובאמת כאילו בעיה קושי להבין בדיוק מה במדואר כאן, אבל הם בעצם מחזירים, כל העניין הזה היה כדי להחזיר את הקו החומר הזה שבטבלה הראשונה בדף. אנחנו רוצים להגיד שהקו החומר הזה עובד, אוקיי? בעצם כך הוכחנו, למרות שזה קצת קשה להבין, ולא בדיוק הסתדר בסופו של דבר ב-100%, אוקיי? נחיה עם זה. עכשיו, זה השלב הראשון. אז השלב הראשון היה כדי להסביר, אוקיי? עשינו מהלך ארוך, אבל הכל היה להסביר, מאיפה לרבן יוחנן בן זכאי, שכיכר שני פוסל שלישי, ולמדנו את זה מתפול יום בכלי חרס ביחד בסופו של דבר. עכשיו אנחנו ממשיכים וחוזרים למשנה. עכשיו ממה היה מודאג? כי הוא חשש. ממה הוא חשש? ממה שדור אחר יגידו. נכון? דור אחר פריך. הוא אומר, מה הקושי שהוא דאג? כאילו אם היה לו קו החומר כזה, ממה הוא דאג מהדור שני? הדור המאוחר יותר שיבוא ויפריך את הקו החומר שלו. מה לצד השווה שבהם שכן יש בהם צד חמור? יגיד הדור אחר, שכבר הסברתם שמה? בשרץ, סליחה, בתפול יום יש, אפילו אם זה תפול יום של שרץ, יש חומרה שכן במנועה בתומה. זה היה כאן בשלב הזה בסוגיה. יש כלי חרס שיש לו חומרה שמתמא מאווירו. אז יגידו דור אחר, זה מאוד יפה שניסיתם למצוא צד השווה, אבל גם אפילו הצד השווה היה קצת קשה, ובואו נגיד שבתפול יום יש קושי מיוחד, לכלי חרס יש קושי מיוחד, ניסיתם להגיד זה לא החומרה הזאת שגורם לכך שזה יכול להעביר תומה לשלישי, כי הנה רואים אין לזה את החומרה של הזה, אבל יגידו הדור אחר, לכל אחד יש צד חמור, אפשר להגיד, זה בגלל שכן במינועה בתומה, זה כן מתמא, כאילו זה כן פוסל בתחומה, דווקא בגלל זה, והכלי חרס בגלל החומרה שלו שמתמא באווירו, ואנחנו נשארים אם כן, בלי קו החומר. זה מה שיגידו דור אחר, ולמה רבן יוחנן בן זכאי בעצמו לא חשב ככה, שיש להפריך את הקו החומר? רבי יוחנן בן זכאי, צד חמור לא פריך. הוא לא חושב שאפשר להקשות מצד חמור שבכל אחד. הוא הבין, אם יש צד חמור, אבל אין את הצד החמור בדבר אחר, אז הם בעצם מנטרלים זה את זה, אז אין צד חמור, ואם כן, הקו החומר נשאר. אוקיי? אז שוב הסברנו עכשיו, עד עכשיו, את הקו החומר, כאילו בעצם, למדנו, למה רבן יוחנן בן זכאי בלי פסוק חשב שכן שני מעביר תומה לשלישי וזה למדנו מקו החומר, היה לנו קצת קשה להבין את הקו החומר עד שסוף סוף הצלחנו, צירחנו לתפור יום גם את הכלי חרס ולמדנו מתוך הצד השווה שבשניהן שגם מה הצד השווה אולי שתמאים, שנחשבים תמא, אולי משהו אחר כי שוב בעיה בגרסה ומה יגיד הצד השני? הצד השני יגידו יש חומרה בכל אחד, חומרה מיוחדת, זה כנראה מה שגורם, אי אפשר לומר משם לכיכר שני. עכשיו, בגלל שאנחנו בעניינים של איך אנחנו יודעים שכלי שני, שתומעה בכיכר שני יכול להעביר תומעה לשלישי, אז עכשיו שואל רבי יוסי, תניה אמר רבי יוסי, מביאים ברייתא עם רבי יוסי עם שאלה אחרת, שזה יהיה די דומה, המבנה למה שראינו עד עכשיו. מניין לרביעי בקודש הפסול. איך אנחנו יודעים שמשהו שנטמע בשלישי, בוא נגיד בשר קודש או תחומה, יכול להעביר תומעה לעוד בשר קודש, כן? לקודשי. אוקיי? מניין לנו את זה. ודינו, גם זה אנחנו נאמר מקו החומר. כי אין הזכור בכלל בתורה לשלישי ורביעי, שתבינו. זה כל העניין כאן. זה לא מוזכר בתורה, חוץ מזה שרבי עקיבא מצא דרשה, אבל זה לא מוזכר בתורה, ומאיפה אנחנו לומדים. בדין, מה מחוסר כיפורים? Okay, הוא לומד את זה, עוד סוג של קו החומר, בדיוק אותו דבר בעצם, או די דומה, בוא נגיד. מי שמחוסר כיפורים, זה השלב אחרי תפול יום, okay? בוא נגיד מישהו שצריך גם להביא קורבן, יש לו כן, זב, זבה לדוגמה, או יולדת, יש את הימים הטמאים, נגמרו, ביום האחרון של התומה הולכים למקווה, אותו היום עד הרב שמש הם נחשבים לתפול יום, ברגע שטובלים הם כבר מותרים מתרומה.
אבל מה לא מותר להם? הם צריכים עדיין להביא קורבן. הקורבן הזה שמביאים, מביאים ביום השמיני. עד השלב שמביאים קורבן, נחשבים למחוצר כיפורים, ומה אסור להם? אסור לאכול בקודשים, ואם הם נוגעים בקודשים, הם פוסלים את הקודשים. Okay? אז בואו נראה. מה מחוסר כיפורים? זה בדיוק אותו עניין, אנחנו פשוט קופצים רמה, נכון? למשהו שפוסל קודשים. מה מחוסר כיפורים שמותר בתחומה או פסול בקודש? כן, כאן הם מותרים לאכול בתחומה, אבל לא יכולים לאכול קודש. שלישי, אז בואו נדבר על משהו שהוא שלישי לתחומה, שפסול בתחומה, שהשלישי בעצמו, שוב, זה לא בן אדם, כמו מחוסר כיפורים, אבל האוכל שהוא שלישי, הוא פסול בתחומה, כאילו, זה כל עניין. שלישי, אם זה תחומה, זה פסול, אין עודין שיעשה רביעי בקודש, אז ברור שזה גם יעשה רביעי בקודש. ולמדנו שלישי, ואז הוא מסכם, והוא אומר ככה, למדנו שלישי לקודש מן התורה, ורביעי מקו החומר. עכשיו הוא אומר, משהו שאנחנו עדיין לא מבינים מאיפה, אבל הוא אומר ששלישי, שזה ששלישי מתאמה מקודשים, זה כאילו שלישי לתרומה אמרנו, או שיש את הפסוק של רבי עקיבא, או שזה מקו החומר, כפי שדרש רבן יוחנן בן זכאי. כאן אומר רבי יוסי, שלישי לקודשים, זה שבשר קודש יהפוך לשלישי, אם זה נטמע על ידי משהו בדרגה השני לתרומה, הרי זה לומדים מפסוק, זה שזה הולך עוד דרגה לרביעי, זה נאמר מקו החום. השלישי לקודש מן התורה מינהל, אנחנו צריכים לדעת מה המקור לזה. עכשיו אנחנו כאן בדף. דכתיב, והבשר אשר ייגע בכל תמי, לא יהיה אחר. מה זה כתוב כאן? בשר קודש, שיגע בכל תמי, לא יכול לאכול. עכשיו, מי לא עסקינן דנגע בשני, ואמר רחמנה, לא יהיה אחר. כאילו, איזה סוג של... זה נגע בכל תמי, מה זה יכול להיות? כל תמי, הם מניחים שזה מה שנגע בשני. ואם כן, כתוב בפסוק, לא יאחר. אז אם הם נגעו שנגע בכל תמי זה שני, עד מדובר שבשר קודש בשלישי נטמע מדאורייתא. רביעי מקו החומר כדאמרן, כן, והרביעי כבר למד. אמר רבי יוחנן, רגע. מה שאמרת, קו החומר הזה לא עובד. למה לא עובד? טעם בריבי אינו יודע מה, הוא קורא לרבי יוסי בריבי. הוא אומר, לא מבין. שרי תשובתו בצידו, תשובתו לפעמים זה לא תשובה, זה קושי. כן, להשיב למישהו. אז יש לי קושי על הקו החומר מהמחוסר כיפורים. Okay, ובואו נחזור לזה, לטבלה הקודמת. אוכל הבא מחמת תבול יום יוכיח. הרי אוכל שבא מחמת תבול יום, כן, שבעצם הוא נגע בו, יוכיח. שפסול בתחומה ואינו עושה רביעי בקודש. הרי תבול יום, okay, ונראה עוד דקה מה אנחנו מדברים, פוסל בתחומה, עובר לדרגה שלישי, אבל לא לרביעי. Okay, תבול יום לא יכול, okay, נראה עוד דקה מה הוא אומר, ובואו נוכיח. Okay, ואז נראה. דתניא. על מה הוא מדבר? אנחנו נראה מחלוקת בין הבשר, רבי מאיר וחכמים, ואנחנו נגיד, רבי יוחנן יקשה על מה שאמר רבי יוסי מדברי חכמים. Okay? וכאן אז חכו עוד רגע, the time. אבא שאול אומר, תבול יום תחילה לקודש. מה זה אומר? תבול יום, החכמים קבעו שמי שטבל בבוקר ולא עדיין חיכה להערב שמש, כאילו עדיין לא שקע השמש, יש לו כוח לתמי דברים. Okay? השאלה, איזה כוח יש לו? ויש שלוש דעות. הוא נחשב תחילה לקודש, הכוונה שהוא ראשון, לתמי שניים ולפסול אחד. הוא ראשון שיכול לעשות שני, שלישי ורביעי, זה הכוונה. הוא יכול לתמי שניים, כי הוא מתמי שני, שזה יכול לתמי גם שלישי. והשלישי יכול לתמי רביעי. אבל הרביעי רק פסול, כי לא יכול לתמי שום דבר אחר. תמיד כשמדברים על השלב הסופי, קוראים לזה פוסל, במקום לתמי. לתמי זה משהו שנטמע ויש לו כוח לתמי הלאה. אז תפול יום נוגע בכיכר, הכיכר הופך לשני. הכיכר הזה נוגע בתחום על קודשים, הופך את זה לשלישי. הכיכר הזה נוגע, או השלישי הזה נוגע בבשר קודש, מתמי, כרבי, אוקיי? או כל דבר של קודש. זה הבשר. רבי מאיר אומר, מתמי אחד הוא פוסל אחד. זה נחשב שני, כי זה רק מתמי בשלב אחד לשלישי, ופוסל אחד עובר לרבי.
אז הוא נחשב לא ראשון, אלא שני, שמעביר הלאה לשלישי ורביעי. אבל מה אומרים חכמים? אנחנו רוצים, שוב, בואו נחזור לקושייה של רבי יוחנן, אינו עושה רביעי בקודש. יש לחכמים דעה מיוחדת בתפול יום, בגלל שזה תקנת חכמים שיש לו כוח לטמא דברים. התפול יום הוא משהו מוזר, כי הוא כבר טבל במקווה, אז מצד אחד טהור, מצד שני צריך לחכות לערב שמש. אז אומרים לחכמים, כשם שפוסל אוכלי תרומה ומשקי תרומה, כך פוסל אוכלי קודש ומשקי קודש. אוקיי? זה יכול לפסול תרומה וזה יכול לפסול קודשים, אבל מה זה אומר לפסול קודשים? זהו. זאת אומרת, אוקיי, וכאן כתבתי בטבלה, הוא נחשב שני, אבל רק כדי לעשות שלישי בתרומה ושלישי בקודש. הוא פוסל את שניהם. הוא לא יכול לגרום, כאילו הוא לא יכול לפסול כיכר, בוא נגיד, שיעביר תרומה לרביעי. אין כזה דבר. אז אם כן, זה בדיוק מה שרבי יוחנן אומר. שאוכל הבא מחמץ צבור יום שפוסל בתרומה ואין עושה רביעי בקודש, יקשר לקו החומר שלך. כי אז אפשר להגיד, אולי שלישי בתרומה שפוסל בתרומה, לא יכול לטמא רביעי בקודש, בגלל התבול יום. Okay? זה מה שהוא אומר. אז מה תקפר פאפו, בקושי שלו אנחנו נסיים. הוא אומר, ממאי דרבי יוסי כרבנן ספיר עלי, כאילו יש שלוש דעות כאן. אמר, כאילו כל הקושי של רבי יוחנן זה הבסיס זה, שרבי יוסי חייב לספור, להגיד כמו חכמים. אבל דמוק אבא שאו ספיר עלי, אם נגיד כמו אבא שאו, התבול יום הוא ראשון שעושה שני ושלישי ורביעי, אז אין בעיה. דאמר לטמא שניים ולפסול אחד. אז בעצם, ואני אשאיר את זה למחר, הגמרא תגיד, אי אפשר להיות שהוא אמר קו שאו, כי אז הוא היה אומר קו החומר אחר. אוקיי? אז בעצם, בואו נעשה סיכום של הדף, אנחנו קצת מסיימים באמצע, אבל בואו נעשה סיכום מה עשינו. התחלנו עם עניין, כן, זה דף ממש לא פשוט, רק שתבינו. ויש לנו עוד דף אחד, בעניין התארה ותומה ותארה, שגם צריך להתמודד עם זה, ואז נעבור הלאה. אבל בעצם יש לנו, התחלנו עם העניין של רבי עקיבא ורבי ישמעאל, והארבעה פסוקים והשלושה פסוקים, ודענו למה אחד אמר ככה ואחד ככה. אז דיברנו על, יש פה דעת ישאל שלמדנו מפסוק אחר, ולמה צריך גם את הפסוק הזה וגם את הפסוק האחר. אז התחלנו עם את ה... רבן יוחנן בן זכאי, ובעצם מה שעשינו כשהתחלנו עם רבן יוחנן בן זכאי, בהתחלה רצינו לדעת אם אין לו פסוק אז מניין לו את הדין הזה, שבעצם שמה ששני עושה שלישי, זה למדנו מקו החומר, מתפול יום, ואז הבאנו כל מיני קושיות, ובסוף אמרנו לומדים מקו החומר, מתפול יום וכלי חרס ביחד, מהצד השווה שבהם. מה אחרים יגידו? שהוא חשש שהם יקשו עליו, חשש יקשו עליו בגלל צד החמור שבכל אחד, אולי זה מה שגורם לכך, ואי אפשר לומר משם לתיקל שני. אז, אם כבר שאלנו על מיניים לשלישי בקודש, עכשיו שואל בתחומה, מיניים לרביעי בקודש שפסול. וזה למדנו מקו החומר. Okay? ואז אמרנו שפסוק שלישי בקודש לומדים מהתורה, הבאנו את הפסוק, רביעי בקודש לומדים מקו החומר, מחוסר כיפורים, ואז הבאנו קושי הרבי יוסי, רבי יוחנן שאל, אבל יש לנו קושי מתפול יום, שבעצם אפשר להפריך את החומר על פי זה, כי זה כן פוסל בתחומה, אינו עושה רביעי בקודש, אבל זה רק כפי דעת חכמים. אז שואלים על הקושי של רבי יוחנן, למה אי אפשר להגיד שאבא שאו לא הסכים עם הדעה הזאת, ואמר כאבא שאו, ומחר אנחנו נראה את התגובה לדבר הזה. אז דף די פשוט, קשה, אבל המבנה פחות. אפשר להבין את המבנה בצורה פשוטה. שיהיה יום טוב לכולם, ושיהיה לימוד נעים או קצת קשה, אבל נסתדר. כל פעם שאנחנו מגיעים לתשומה ותארה, לומדים עוד דברים, ומקווה שעוד מעט הדברים יהיו ברורים יותר. אני יודעת שהמושגים קשים והעניינים, שוב ושוב אנחנו נראה דיני תשומה ותארה, וכל פעם שנגיע, נתקדם עוד קצת בהבנות שלנו. להתראות, שיהיה לכולם יום טוב.